אנחנו מדברים על 3,466 נשים כאלה כרגע שביטוח לאומי, זה המידע שביטוח לאומי העביר אלינו. אז מתוכם 1,700 נשים ילדו בתוך הלחימה. נכון. מטורף. אתמול הייתי בניחום אבלים אצל החייל שי פיזם, שאשתו ילדה תינוקת בת 3 שבועות, והמחשבה שהיא תצטרך לגדל. באמת, אני חושבת שכולם מבינים כמה הנושא הזה הוא קריטי. נושא נוסף שרציתי להתייחס אליו, זה אתמול היה לנו דיון בוועדת חינוך על הנושא של, זה היה יותר על התנאים של המילואימניקים, אבל אני חושבת שיש, לא נתנו מענה מספק, אבל יושבת פה, יושבת ראש אגודת הסטודנטים של האוניברסיטה הפתוחה, והיא דיברה על חוסר מענה לנשות המגויסים, נכון. לנשות, לנשים האלה שמתמודדות עכשיו עם המציאות. המגויסים הזאת. בעצמם הם לא מוכנים, לימור. כן, המילואימניקים עצמם. כן, לא, מדברים לא גם מוכנים על לדחות, גם אנשים כן. וגם הם. אוקיי. זה בושה כפולה. אני חושבת שצריך לשים על זה דגש, נשים בתחום האקדמי צריכות לקבל הקלות, צריך להתייחס לדבר הזה. אי אפשר שנשים, נשות מגויסים, יצטרכו לתת את אותם הספקים, את אותם יכולות, את אותם התמחויות נותנות בזמן שגרה. הנושא הנפשי, אני חושבת שעוד ידובר פה בהרחבה, לתת מענה לילדים, לתת מענה לנשים האלה שמתמודדות. אנחנו יודעים, אנחנו מכירים את המצוקה, יש פה מצוקה על מצוקה על גבי מצוקה, ויש פה כל כך הרבה, זה בסדרי גודל שבאמת מאוד מאוד קשה.